בוקר טוב לכם, תודה שבאתם, איזה כיף לראות פה את כולכם. שוב, האמת שלא יצא לנו להיות כאן, לא יצא לנו להיות בכנס משקיעים כבר שנתיים, ואנחנו שמחים לחזור על המסורת ולנסות לקחת אתכם דרך הסיפור שלנו. ראיתם בסרטון טיפה ממה שאנחנו עושים, אבל אני דווקא רוצה להתחיל ממה שנהוג לסיים בו. נהוג לסיים בתודות לצוות, אני רוצה להתחיל בתודה לצוות שלי. יש בניומד צוות שהוא סיירת מובחרת של אנשים שעושים את כל מה שהם יכולים כדי להביא לכם את התשואות הכי טובות, כדי להביא את ניומד לגבהים הכי גבוהים שאנחנו יכולים להגיע, ואני באמת מודה לכם על העבודה הקשה שאתם עושים. כל זה לא היה קורה בלעדיכם. אז נתחיל בזה, ואני רוצה להודות לקבוצת דלק ולדירקטוריון שלנו על התמיכה כל הזמן, רבת השנים, גם באירועים. אני זוכר את הימים שדיברנו על מצרים, וגם חלק מהאנשים פה לא בדיוק האמינו בסיפור. בעל השליטה, קבוצת דלק, הדירקטוריון, הלכו איתנו, האמינו, ראו את הערכים, את היסודות, ואני מודה לכם, כי בלי זה לא היינו מגיעים לכאן. ועכשיו נתחיל. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו נתחיל ככה, נתחיל מהלחם והחמאה, נתחיל מלוויתן, במה שיש, איפה אנחנו נמצאים, מה שיש, מה שאנחנו רואים. נזכור את התוצאות הכספיות של 2023, משם נעבור לדבר על הפיתוח העסקי, כמובן, הדובדבן שבקצפת, שלב ב' של לוויתן, נדבר גם על פיתוח מאגר אפרודיטה, על קידוחים נוספים, יש לנו את בלוק איי שזכינו בו במכרז אופשור ישראל, נדבר על הרישיון שיש לנו במרוקו, משם אנחנו נמשיך קצת לעולם האנרגיות המתחדשות. נמצא איתנו פה אור מהשיתוף פעולה שלנו עם אנלייט, חזר אחרי הרבה חודשים של מילואים, אז טוב לראות אותך פה איתנו, ומשם אנחנו נסתכל קצת על החוסן הפיננסי שלנו, נדבר על מה אנחנו רואים קדימה, נדבר על ה-ESG, על הקהילה, על הסביבה, ונסכם. אני אאפשר לכם לשאול שאלות בסוף, כל שאלה שתרצו, אז במצגת תנו לי לרוץ. יאללה, לוויתן. אז מאגר לוויתן הוא באמת מאגר מאוד מאוד מיוחד בתעשייה הגלובלית. קשה להסביר עד כמה הוא מיוחד, אני אנסה. מאגר של 21 TCF למעלה מ-600 BCM, שהייחודיות בו זה בעצם האיכות של המאגר, הפורוזיטי והפרמביליטי. מה זה אומר? זה אומר שהאווירות במאגר, הגז זורם במאגר בצורה חופשית, ולכן החמישה קידוחים של לוויתן, כל אחד מהם יכול להפיק יותר מ-400 מיליון סקף ליום, סדר גודל של 4 BCM בשנה. חברים, אין מאגרים כאלה בעולם. נהוג לומר שאני מסתובב בארצות הברית ומראה את זה בלוויתן בונד, אנשים אומרים לי, כאילו, איך יכול להיות? בדרך כלל בארצות הברית, בעולם, המאגרים, you need to feed the beast. זאת אומרת, אתה צריך כל הזמן להשקיע קאפקס כדי שהמאגר ימשיך להזרים. כאן, the beast feed us. לוויתן מאכיל אותנו, פעם אחת השקענו את הקאפקס הראשוני, והגז זורם. בחמישה קידוחים הללו, אנחנו יכולים להפיק יותר מ10 TCF בלי השקעה קאפקס נוספת. אין דברים כאלה בעולם. זה מה שמאפשר לכם, ואתם תראו, לראות לאורך שנים תזרים ודאי ברור שהשאלות ביחס להשקעה הנוספת שצריך, והסיכונים הם מאוד מאוד קטנים, וזה מאוד מאוד ייחודי. עכשיו, אין ספק היום, כולם יודעים, מאגר לוויתן הוא המאגר גז הכי גדול במזרח התיכון. היה לו איזה מתחרה קטן במצרים, היום כולם יודעים שהוא לא. ובעצם לוויתן כ-21 TCF הרבה יותר גדול גם מזור וגם מאחרים במזרח התיכון. כיום יש לנו בלוויתן 5 קידוחים פעילים, שהגז מהם זורם למניפולד. מניפולד זה מעין מרכזייה שנמצאת בקרקעית הים, על קרקעית הים, היא מקבלת את הגז מכלל הקידוחים, ומשם מזרימה את הגז בצנרת כפולה בעצם לפלטפורמה שלנו. בפלטפורמה הגז עובר תהליך ניקוי והפחתת לחץ בלי שום צורך נוסף, בניקוי נוסף בחוף. למעשה כל מה שאנחנו צריכים לעשות כדי להעביר את הגז ללקוחות נעשה בפלטפורמה, שם גם מופרד הגז מהקונדנסט ועובר לחוף, ואז כשהוא מגיע לחוף באמצעות מערכת ההולכה, הגז זורם הן ללקוחות בישראל
ודרך מערכת ההולכה הישראלית הגז זורם ללקוחות במצרים, אתם רואים את החיבור שם, סליחה, לקוחות בירדן, אתם רואים את החיבור בצפון, ודרך ירדן, וכן, דרך צנרת EMG, הגז זורם למצרים, גם מצפון וגם מדרום, ולמעשה זאת הדרך שאנחנו מגיעים לכלל הלקוחות שלנו. אתם רואים שבשנים האחרונות הצלחנו לייצב את ההפקה מלוויתן בעצם על המקסימום, כמעט המקסימום הטכני האפשרי, כ-11 BCM בשנה מחירות בפועל של גז טבעי, ואני חושב ששנת 2023 היא שנה מאוד מיוחדת בהיבט הזה. כי למרות הכניסה של מאגר כריש להפקה, אותה כניסה שרבים מכם חששו ממנה, אנחנו שמרנו על רמת המחירות שלנו לעומת השנה הקודמת, גם כשמאגר כריש נכנס והגענו לרמה של 11 BCM, אבל לא רק שהגענו לרמה של 11 BCM, אנחנו נדבר על זה מאוחר יותר, אנחנו מצליחים להגיע לרמות מחיר שהן ב-50% יותר גבוהות מהמתחרים שלנו, והכל בגלל אסטרטגיה ששמנו, והאסטרטגיה באה ואמרה, אין לי שום סיבה למכור גז בדמפינג, כאשר יש לי לקוחות באזור שרוצים את הגז הזה ויקחו כל מולקולה שאנחנו יכולים להזרים אליהם במחיר יותר גבוה. ואתם למעשה רואים שבשעה שהלוויתן מגיע למחיר ממוצע של מעל $6 ל-MMBTU, אנחנו רואים מאגרים אחרים מוכרים ב-4, 4.2 וכולי ממוצע, אנחנו ב-50% יותר מהמאגרים האחרים. אז מה ראינו? ראינו 11 BCM, שכ-6.3 BCM עברו למצרים, 2.7 לירדן, ירדן צרכנית מאוד יציבה, מאוד ברורה לאורך השנים, נדבר על זה, וכ2 BCM למשק הישראלי. ופה בהיבט של המשק הישראלי אני רוצה שנייה לעצור ולעשות פאוזה ולספר לכם. ב7 לאוקטובר, שהחל הטבח בעוטף, למעשה ברבע שעה הראשונה, אנחנו, כמו כל עם ישראל, התגייסנו למען המשק הישראלי. ומהרגע שהבנו שמשביתים את מאגר תמר, בלי שום שיחה עם רגולטורים, בלי הוראה רגולטורית, אנחנו התקשרנו לכלל הלקוחות במשק הישראלי ואמרנו להם, חברים, לוויתן עומד לצרכים של המשק הישראלי בראש ובראשונה. ואנחנו הורדנו משמעותית את הזרמת הגז לייצוא ולמצרים בתיאום עם הלקוחות שלנו, כדי לספק את המשק הישראלי, וכך היה עד שמאגר תמר חזר. אנחנו בראש ובראשונה סיפקנו את המשק הישראלי, ויותר מזה אני אומר לכם, גם לא נתנו למשק הישראלי להיפגע מבחינת מחיר. אנחנו התנהגנו בצורה הזאת, מה שמאגר תמר מחר, אנחנו מכרנו להם, כדי שאף אחד במשק הישראלי לא ייפגע. כשאנחנו מסתכלים על תוצאות של 2023, אנחנו בעצם מסכמים עם net revenue, שזה למעשה ההכנסות פחות התמלוגים של $935 מיליון. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על המחזור, אנחנו למעלה ממיליארד דולר, ועם EBITDA של $760 מיליון. חברים, אנחנו תכף נראה את זה, זה בעצם, אנחנו מייצבים את עצמנו ברמות EBITDA והכנסות מאוד מאוד משמעותיות שנים קדימה. ושאנחנו מסתכלים על השורה התחתונה, שורה תחתונה מאוד מאוד יציבה, עם נט פרופיט של $434 מיליון, לצד אופרייטינג קאש פלו שעולה לעומת השנה שעברה ל-$560 מיליון, לעומת 500, שוב, אני מדבר פה נט של ניו-מד אנרג'י, לא של מאגר לוויתן, זה נט שלנו. כעת, כשאנחנו מסתכלים קדימה, למעשה יש בפנינו לא מעט הזדמנויות של פיתוח עסקי. הדבר הראשון שכבר קיבלנו עליו החלטת השקעה, ופה אני חושב שלא כל השוק הבין את זה עד הסוף, אנחנו נמצאים כרגע בהנחת צנרת שלישית נוספת ממאגר לוויתן לפלטפורמה. הצנרת הזאת תעלה את כמות ההפקה מלוויתן, את יכולת ההפקה מלוויתן, מ-12 BCM ל-14 BCM, ואולי קצת יותר, 14.5. זה יקרה כבר בראשית שנת 2025. זאת אומרת, אנחנו נמצאים כבר, רוב הקאפקס אנחנו כבר מאחורינו, ואנחנו מקבלים עוד כ-20% יכולת הפקה לראשית שנה הבאה, שזה, יש לנו את הלקוחות,
יש לנו את השוק, אנחנו מסיימים את זה, ולמרות המלחמה, אנחנו מצליחים לעמוד בלוחות הזמנים ששמנו לעצמנו מראש, ואני אומר לכם, זה לא פשוט, תראו לא מעט פרויקטים ממשלתיים שנדחים, ואנחנו בכל זאת, השוק הפרטי, מצליחים מה שנקרא לתמרן, ולסיים את הפרויקט הזה בעזרת השם בזמן, ולשם אנחנו מכוונים. אבל הדובדבן שבקצפת, באמת, האפסייד המשמעותי שאנחנו צופים לניומד אנרג'י, זה שלב ב' של לוויתן. מהו שלב ב' של לוויתן? אם אתם זוכרים, אנחנו תכננו את הפלטפורמה של לוויתן באופן מודולרי. זאת אומרת, אתם רואים את החור הזה בפלטפורמה, רואים שם את הקטע הפנוי בפלטפורמה. אנחנו תכננו את הקטע הזה כדי להוסיף בהמשך, וזה מה שאנחנו עושים כרגע, זה מה שאנחנו מתכננים כרגע, בעצם שני מערכות טיפול נוספות בפלטפורמה, מערכות טיפול שאותן תכננו מראש. המערכות האלה יאפשרו לנו להגדיל את כושר הייצור של הפלטפורמה מ-14 BCM שיהיה לנו בראשית 2025 לרמה של 2.3 BCF ליום. במושגים שנתיים זה 23 BCM בשנה, זאת אומרת באופן ריאלי פשוט אנחנו עתידים למכור עם השלמת הפרויקט הזה כ-21 BCM ברמה שנתית, לעומת ה-11 שראינו השנה. אנחנו מדברים על קרוב להכפלה של המחירות שלנו, וזה היעד המרכזי שלנו. עכשיו, צריך להבין, גם ה-21 BCM האלה שאנחנו מתייחסים אליהם, זה לא מגבלה טכנית. טכנית נוכל לעשות 23, מה שאנחנו רואים את ה-21, זה כרגע המגבלה התמאית שלנו, שגם אותה אנחנו יכולים לטפל בה. כרגע אין צורך, אבל אם נרצה, אנחנו יכולים לגשת למועצה הארצית, זה על אותו פלטפורמה, אין שינוי בדברים, ואני מאמין שאנחנו נוכל להגדיל את זה. אז למעשה שאנחנו מסתכלים על היכולת הטכנית, 21 BCM בשנה, עוד 7 BCM. לאן הגז הזה הולך? הגז הזה הולך למעשה לשלושה משקים, ישראל, ירדן ומצרים. בואו נתחיל במשק הישראלי ונבין איפה עומד המשק הישראלי. אז המשק הישראלי סיים את שנת 2023 עם צריכה בפועל של כ-13.1 BCM. אנחנו צופים לעלייה מתונה בשנה, 13.4, אבל אם אנחנו מסתכלים על 2030 כאיזושהי שנת מדד ויעד, אנחנו מצפים ב-2030 להיות בכ-20 BCM, ביקוש במשק המקומי. איך אנחנו מגיעים לשם? אז בואו נלך לדרך. התחלנו ב-13.1 ב-2023. יש לנו את ה-Organic Growth, בעצם את הצמיחה הטבעית שקשה מאוד להתווכח איתה. מה זה? זה קודם כל הגידול באוכלוסייה. אנחנו גדלים, ברוך השם, והגידול באוכלוסייה מביא לנו עוד כ-2 BCM בשנה. כשאנחנו ממשיכים הלאה, יש את ה-Economic Growth. גם אם אני לוקח צמיחה מאוד קונסרבטיבית, נניח ממוצע של 2.7 או 3% בשנה באופן קונסרבטיבי, אנחנו רואים סדר גודל של BCM בשנה שמגיע מההיבט הזה, ויש לנו גם מתקני התפלה נוספים שמתוכננים ונבנים, שזה מוסיף עוד 0.2, לא דרמטי, לא מהותי. מהצד השני, יש לנו בעצם מה שאנחנו קוראים לו Energy Transition, זאת אומרת, השינויים בתמהיל האנרגיה במשק המקומי. אז קודם כל יש לנו את ה-phase out מהפחם, בעצם את סיום עידן הפחם במשק המקומי. ב-2023, מדינת ישראל סיימה בתמהיל הדלקים, תמהיל ייצור החשמל, עם 17% ייצור פחמי. אין מדינה נכשלת בעולם כמו מדינת ישראל בהיבט הזה. למה? אין מבחינת סביבה, אנחנו בסוף מייצרים פה פחם מזהם, אבל לא רק מבחינת סביבה, מבחינה מקרו-כלכלית. בואו נבין, אנחנו, יצרני הגז הטבעי בישראל, משלמים בטוטל, מכל מולקולה שאנחנו מייצרים, 50% מס, תמלוגים וכו' למדינה. פחם מיובא משלם 0. זאת אומרת, מדינת ישראל מחליטה באופן מודע גם לזהם וגם לפגוע בהכנסות המדינה. ולצערי היום מדינת ישראל צריכה כל שקל או דולר הכנסה.
ובהיבט הזה מדינת ישראל שמה כבר כמה פעמים מספר יעדים, כשהיעד העדכני הוא 2026 לצאת החוצה. צריך לומר, דברים כבר נעשו, זאת אומרת כבר השנה אנחנו נראה תחנות כוח חדשות מבוססות גז טבעי נכנסות למשק הישראלי, זה יוריד משמעותית את הפחם, אבל גם אתם קוראים כמוני שבסופו של דבר בהיבט הזה חברת חשמל not perform, היא לא מצליחה ליישם את תוכניות העבודה בלוחות הזמנים שנקבעו, ומי שסובל מזה זה כלל אזרחי ישראל, הן בהיבט הסביבה והן בהיבט הכנסות המדינה. יחד עם זאת, בסופו של דבר מבחינת הגז הטבעי, מבחינתנו, זה לא משנה אם זה יקרה ב-2026 או 27 או 28, כי יש לנו את השווקים האחרים. אבל מבחינת מדינת ישראל זה מאוד משנה למקרו-כלכלה. זה מביא לנו עוד כ-3.1 BCM בשנה לביקוש לגז טבעי בישראל. לצד זה יש לנו את כניסת המתחדשות. כניסת המתחדשות מפחיתה כ-2.4 BCM בשנה. זה איזשהו טרייד אוף עם כניסת הרכב החשמלי. מה שאנחנו רואים זה בעצם כל הנושא של חשמול התחבורה בישראל מייצר ביקוש מאוד מאוד משמעותי לחשמל. אני בטוח שכולכם רואים את כל הרכבים החשמליים בכבישים, אבל זה לא רק זה. תסתכלו על כל הרכבות, לא רק הרכבות החדשות שמגיעות, ירושלים, תל אביב, אלא בעיקר חשמול רכבות ישנות. כל זה מביא לנו עוד סדר גודל של כ-2.5 BCM לביקוש לגז טבעי שעל בסיסו מייצרים את החשמל, ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לכ-20 BCM. אני חוזר ואומר, ברמה שלנו, של יצרני הגז הטבעי, של המפיקים, אם זה יזוז שנה לכאן או שנה לכאן, זה לא משנה. יש לנו מספיק שווקים ואנחנו נדבר על זה. ברמה של מדינת ישראל, ברמה שלי של כאזרח מדינת ישראל, זה משנה מאוד. כי אם היה פה עוד 2.5 או 3 BCM ביקוש לגז טבעי השנה, אז מדינת ישראל הייתה נהנית מהכנסות של עוד 1.5 מיליארד שקלים שהיא מפספסת השנה כי ממשיכים לייצר בפחם. עכשיו שלא יבלבלו אתכם עם הנושא של יתירות וכו'. כל תחנות הכוח של חברת חשמל שעכשיו מדברים עליהם הסבה לגז טבעי, הם יישארו פחמיות לצד גז טבעי. במקרה חירום אפשר אם צריך להפעיל אותם על פחם, ושוב אנחנו כמדינה אני חושב מפספסים פה, ונמשיך אנחנו לנסות ולשנות את הפרדיגמה הזאת ולהביא יותר פרוספריטי בהיבט הזה למשק הישראלי. מבחינת ירדן, ירדן זה משק מאוד יציב, אנחנו לא מצפים שם לא לאפסייד משמעותי, לא לדאונסייד. ירדן יש גידול שהוא גידול יחסית משמעותי כתוצאה מגידול אוכלוסייה בביקוש לחשמל. הגידול הזה בעיקרו נתפס על ידי אנרגיות מתחדשות מאוד מבוזרות, פרויקטים של 5-10 מגוואט מאוד מבוזרות. זה מבחינתנו משק שהוא מאוד יציב, אבל אין בו איזשהו אפסייד. 2.75 BCM בשנה, גרוסו מודו, זה מה שאנחנו רואים שם. אבל גולת הכותרת שלנו, ובעצם הייתי אומר ההאב האזורי המרכזי, זה השוק המצרי. והשוק המצרי הוא מבחינתנו, בראייה שלנו, בין של שחקנים שעובדים בישראל ובין שחקנים שעובדים בקפריסין, הוא שוק אינסופי מבחינת הביקוש לגז טבעי באופן ריאלי לפעילות שלנו. ואני רוצה לקחת אתכם לשוק המצרי ולנסות להסביר לכם בשקף הזה טיפה עליו. זה שקף שלוקח למעשה את המקורות והשימושים, ההיצע והביקוש בשוק המצרי מ-2020 ועד היום. ומה שאתם רואים בחלק העליון של השקף, בכחול ובירוק, הכחול זה ייצור מקומי במצרים, הירוק זה הייצוא הישראלי למצרים, ובחלק התחתון אתם רואים בכתום זה הצריכה המקומית במצרים. אני אומר צריכה בכוונה להבדיל מביקוש, כי הביקוש המקומי הוא הרבה יותר גבוה, תכף אני אסביר לכם מה המצרים עשו שם. ובוורוד אתם רואים את ייצוא ה-LNG. ומה שתראו פה זה למעשה בסוף 2020, כשמתחיל להיות משבר של גז טבעי באירופה, המצרים לוקחים החלטה להשבית מערכות ייצור עתירות אנרגיה במצרים, למשל מתקני מלט, מפעלי מלט, מפעלים של פלדה. למה? כי מחירי ה-LNG באירופה הם $30-35 ל-MMBTU, והם רוצים לייצר
לייצא יותר. זה בעצם מקור הכנסה דרמטי לכלכלת מצרים. ומה שהם עושים, הם מפחיתים את הביקוש המקומי באופן מלאכותי כדי לייצא יותר. זה כמובן מתעצם כשמגיעה מלחמת רוסיה-אוקראינה, אבל אין להם יכולת למלא את כל מתקני ההנזלה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על מתקני ההנזלה במצרים, יש לנו שניים. יש את דמייטה, שניהם אגב בדלטה, כל אחד מצד שני של הדלטה. אז קרוב אלינו דמייטה, מתקן של 7.5 BCM, שמוחזק 50% על ידי ENI, 50% על ידי ממשלת מצרים, ובצד השני של הדלטה, אתם רואים שם את המתקן אידקו, 12 BCM בשנה, שמוחזק על ידי של וטוטל ועוד כמה שחקנים נוספים. המתקנים האלה, גם כשמחיר ה-LNG היה בעולם $50 ל-MBTU, זאת אומרת ממשלת מצרים יכולה לעשות על כל BCM למעלה $2 מיליארד הכנסה, גם אז המתקנים האלה עבדו בפיק שלהם ב-50%. למה? כי אין מספיק גז. עכשיו, למה אין מספיק גז? במצרים הייתה תנופת קידוחים מאוד משמעותית, והמצרים קיוו לגדולות ונצורות מהתנופת קידוחים הללו. אם אני הולך לקידוח האחרון, קידוח אוריון, שאתם רואים באדום במרכז, זה קידוח שקדחו אותו ENI ואנרג'יאן, הוא היה קידוח שציפו לתגליות של מעל 5, 7 TCF, השמועות דיברו על דברים מהסוג הזה, הוא קידוח שיצא יבש. אם אנחנו מסתכלים על קידוחים נוספים כמו טוריה, נורטקה, שוב, חלקם ENI, אנרג'יאן, יבשים. מונטו, קידוח בצד הזה של של, קידוח יבש. כל הקידוחים הללו, כולם דיברו על מולטי TCF. למעשה הקידוח היחיד שהצליח, באמת, הוא קידוח אחד, קידוח של שברון, שלמעשה קוראים לו נרג'יס, 2.5 TCF. יש לי תחושה שהוא הצליח בגלל ההבנה וה-DNA של האזור שיש להם מישראל. ובסופו של דבר, מה שאנחנו רואים במצרים, שלמעשה מצרים נמצאת במשבר חמור ובצורך מאוד משמעותי לגז טבעי. אם אני מסתכל, מה שאתם רואים בשקף הזה זה את הייצור במצרים. אז יש לנו בתכלת את זור, אתם רואים את הקו של זור, זור ציפו שהוא יפיק כ-30 BCM בשנה, נמצא באזור 20. משם אנחנו רואים מאגרים נוספים או אזורים נוספים כמו West Delta Nile, כמו WDDM, אזורים שמפיקים אבל לא מספיק. ואם אנחנו לוקחים סתם את שנת 2030, מצרים חסרה כ-20-30 BCM למשק המקומי, ואם אני לוקח את ההיבט של עוד 20 BCM יכולת הנזלה וייצוא ממצרים לעולם של LNG, אנחנו מדברים על סדרי גודל של 40-50 BCM שנים קדימה בשנה, שממשלת מצרים חסרה. אתם מבינים איזה מסה צריך של גז טבעי צריך להביא לשוק המצרי כדי שהוא יוכל להיות שם. ומה האתגר שלנו? האתגר שלנו הוא בסופו של דבר לא רק לספק את המשק המקומי המצרי, שזה אנחנו עושים ואנחנו עושים טוב מאוד ויש לנו עוד הרבה מקום לעשות, אלא לקבל גם פוזיציה במתקני ה-LNG כדי להיות חשופים בזמנים מסוימים למחירי ה-LNG הגלובליים. יש לנו יתרון עצום במחיר האזורי, כי המחיר האזורי הוא מחיר מאוד יציב, עם מחיר רצפה, אנחנו בדיוק יודעים גם 20 שנה קדימה מה יהיו ההכנסות שלנו. החיסרון זה שאין לו וולטיליות, אנחנו יודעים שאנחנו משחקים ברמות מחיר מסוימות, לא נגיע לרמות מחיר של $20 ל-MMBTU כמו ב-LNG, אבל גם לא נרד לרמות של $1 או $2 אם נלך ל-LNG, הוא מאוד יציב. זה כן מאפשר לנו בשלב ב' של לוויתן לנסות ולהיחשף ל-LNG, כי יש לנו בסיס מאוד טוב, ואז עליו אפשר לשחק קצת יותר ולקחת יותר סיכונים, וזה האתגר שלנו. עכשיו, אנחנו מאוד מאוד רצינו, אנחנו כל הזמן חושבים איך אנחנו מחברים עוד ועוד תשתיות למשק המקומי המצרי. למה? ראינו שיש לנו גז, וראינו שיש שוק, ועכשיו השאלה הגדולה, איך מעבירים את הגז הזה לשוק? אז התחלנו בצנרת EMG, כולם מכירים את הצינור
אנחנו שותפים, ניומד בעצם, אנחנו הובלנו את העסקה של לרכוש את צינור EMG יחד עם ממשלת מצרים, יצרנו חברה משותפת, אימד, שממשלת מצרים 50%, ניומד 25%, שברון 25%, אנחנו מפעילים את הצינור הזה ביחד. הצינור הזה היום מוליך בפועל כ6 BCM בשנה למצרים. אגב, התחלנו איתו בכ3.5, עלינו ל4.5, הכל כתוצאה מעבודות בצד המצרי. פשוט שחררנו צווארי בקבוק בצד המצרי. היום הצינור הזה מוביל 6 BCM בשנה, מתוכם 4 BCM של לוויתן, 2 של תמר. אנחנו כרגע מבצעים לופינג, למעשה צנרת נוספת בין אשדוד לאשקלון, אתם רואים אותה בים שם. הצנרת הזאת מכפילה את הקו היבשתי, ואנחנו נעלה ללפחות 8 BCM בשנה בצנרת EMG. אני מאוד מקווה שבראשית שנה הבאה, זה פרויקט שהיה אמור להסתיים והתעכב בגלל המלחמה, ואז מתוך ה8 BCM הללו 6 BCM שייכים ללוויתן, 2 לתמר. זה ההסכמות שהגענו אליהם מראש כשרכשנו את הצינור. בנוסף לזה, אנחנו מזרימים למצרים גם היום בפועל גז טבעי דרך ירדן. זה בעצם מהלך שאנחנו אז פתחנו את צוואר הבקבוק, צנרת פאג'ר. אנחנו מזרימים היום בפועל כ3.5 BCM תמר ולוויתן לירדן, וזה בנוסף ל3.5 BCM שהמשק הירדני צורך. מה שאנחנו עושים בירדן כרגע עכשיו, ממש, אנחנו מתקינים מערכות קומפרסיה. אנחנו עתידים להתקין, אתם רואים שם בצפון, באזור ירביד, רואים את הנקודה האדומה הזאת, שם נתקין מערכות דחיסה. המערכות האלה יאפשרו לנו להגדיל את ההולכה מירדן למצרים מ3.5 BCM לשנה ל7 BCM בשנה. בנוסף לזה, אנחנו בתהליך מאוד מאוד מתקדם מול ממשלת ישראל, מול נתגז, מול חברת ההולכה הישראלית, כדי לנסות ולבנות את צנרת ניצנה, לפחות 6 BCM נוספים בחיבור יבשתי בין ישראל למצרים, כך שאני סוכם את כלל יכולת העברה שתהיה לנו למצרים, בעזרת השם בטרגט שלנו ב-2027, אנחנו מדברים על למעלה מ-21 BCM. למעלה מ-21 BCM, זה אומר שיהיה לנו תשתית די ויותר, כדי שגם אם המשק הישראלי לא יתפתח כמו שראינו, יהיה לנו תמיד שוק שיקח את הגז הטבעי. וזה היעד שלנו. כעת, אנחנו מאוד מאוד רצינו, ודיברנו על זה לאורך השנים, לנסות ולבנות בישראל floating LNG. מה זה floating LNG? זה מעשה אונייה שיושבת בים, מקבלת גז טבעי נקי, מקררת אותו, מקפיאה אותו למינוס 163 מעלות והופכת אותו לנוזל, והנוזל הזה בעצם מתכווץ ומאפשר לנו להגיע לארצות היעד עם אוניות מיוחדות, לשנע אותו לאירופה או לאסיה ולייצא LNG מישראל. ואנחנו יצאנו למכרז לפלוטינג LNG בישראל, והמחירים שקיבלנו במכרז היו גבוהים ממה שציפינו. לא היו מספיק כלכליים לעומת האלטרנטיבות שראינו. עכשיו למה זה? בגלל שכשיצאנו לתהליך הזה, מה שקרה בעקבות רוסיה-אוקראינה, מחירי ה-LNG האמירו, הרבה פרויקטים של LNG בעולם התקדמו, המחירים של בניית LNG עלו באופן דרמטי, ולמעשה אנחנו נמצאים בפיק של הקאפקס במחירי ה-LNG. אנחנו לא נעשה פרויקט רק כדי להגיד עשינו פרויקט. אנחנו נעשה פרויקט רק אם הוא יהיה כלכלי לנו. יש לנו הרבה אלטרנטיבות על השולחן, ואנחנו נבחר את הפרויקט שהוא יהיה הכי כלכלי. אז מה אנחנו עושים כרגע? אנחנו רצים עם שלב ב', מכפילים את לוויתן, בהתבסס על המשק האזורי, קרי מצרים, כי זה שם, והם צריכים אותנו ואנחנו רואים, ובמקביל אנחנו מחכים לראות אם הסייקל מגיע. מה זה הסייקל? בסופו של דבר, הרבה גופים שלקחו אופציות לבניית LNG או FLNG בעולם, חלקם לא התממשו, ואנחנו ננסה להביא עסקה, אם נמצא עסקה שתאפשר לנו לעשות LNG בצורה כלכלית באמצעות FLNG, ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה. וזה בעצם תוכנית העבודה שלנו. רצים עם שלב ב' של לוויתן, אתם רואים את הדיווחים שלנו, אנחנו רצים עם הצנרות, ניצן, הפאג'ר וכו', כדי להכפיל את הקפסיטי
הכי מהר שאנחנו יכולים, ולמעשה להביא לכם את התשואה הכי גבוהה שאנחנו יכולים להשיג. מעבר ללוויתן, יש לנו מאגר נפלא בקפריסין, מאגר אפרודיטה. שנה שעברה עשינו שם קידוח הערכה, כ3.5 TCF, המאגר למעשה מוכן לפיתוח. המאגר הזה הוא מאוד מאוד דומה במובנים רבים, זה אותו שכבת קרקע של תמר, של לוויתן, כריש, אנחנו מכירים את המאגר טוב מאוד, ואנחנו רוצים לפתח את המאגר הזה. אנחנו הגשנו לממשלת ממשלת קפריסין בשנת 2019 תוכנית פיתוח מבוססת על FPU. מה זה FPU? זה סוג של אונייה שמקבלת את הגז מעל המאגר, עושה טיפול לגז, מפחיתה לחץ, ובאמצעות צנרת אנחנו רוצים להעביר את הגז הזה למצרים. ראיתם את הבור בשוק המצרי, יש לנו מספיק מקום וביקוש שם בשוק המצרי. אנחנו שנה שעברה חשבנו שאנחנו מצאנו תוכנית פיתוח יותר טובה. רצינו במקום לשים את ה-FPU הזה, למעשה להשתמש בפלטפורמות קיימות במצרים, והגשנו עדכון לתוכנית הפיתוח לממשלת קפריסין. ממשלת קפריסין חזרה אלינו ואמרה לנו, חבר'ה, אנחנו מעדיפים את ה-FPU. מכל מיני טעמים, זה טעמים טכניים של כמה אפשר יהיה להפיק מהמאגר, באיזה זרימה וכו' וכו'. יש לנו דיון עם ממשלת קפריסין, מבחינתנו אנחנו נעשה את הפרויקט הזה או כ-FPU, וזה כרגע התוכנית הפיתוח המאושרת שלנו, ועל זה אנחנו מתמקדים איתם, או אם נצליח לשכנע אותם בטייבק במובן הזה. אז אתם רואים את הדיווחים סביב הדיונים עם ממשלת קפריסין, על זה מדובר. בכל מקרה מבחינתנו זה כמעט נוח, או שנעשה את זה ככה או שנעשה את זה ככה, זה דיונים שהם מאוד טכניים בעיקרם. אז זה בעולם של גז שיש לנו, שאיך אנחנו מוכרים אותו, מקדימים מחירות במקרה של שלב ב' של לוויתן, ולמעשה מביאים תזרים כמה שיותר קרוב. עכשיו בואו נדבר בעצם על קדימה, איפה אנחנו מביאים עוד גז, איפה יש לנו עוד תגליות. ופה אני רוצה לקחת אתכם לבלוק I, למעשה בלוק שזכינו בו במכרז האחרון של מדינת ישראל. הגענו עם מה שנקרא סופר קלאסיקו, קבוצה מאוד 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 חזקה, הגלקטיקוס שעד עכשיו במשק הישראלי, פעם ראשונה אי פעם, סוקר, חברת הגז והנפט הלאומית של אזרבייג'אן, יוצאת מאזרבייג'אן לפרויקט אפסטרים, פעם ראשונה איתנו כאופרייטור בבלוק I, לצידה שליש BP ושליש ניומד, ואנחנו הגשנו על בלוק I. למה הגשנו על בלוק I? כל דבר כזה הוא, הייתי אומר, 2-3 של עבודה מאוד מדוקדקת ולנסות להבין. מה שאתם רואים פה במפה, אתם רואים פה את הכיסוי הססמי של כלל האופשור במזרח התיכון. איפה עשו ססמיקה? למה זה חשוב? כי איפה שעשו ססמיקה, יש הבנה מאוד מאוד טובה של המקום. מה יש, מה אין וכו'. מה שאנחנו זיהינו, שיש אזור מסוים, שהוא מאוד מבטיח בעינינו, כי הוא בעצם הטרנד של תמר ולוויתן וכריש, למעשה באותו אזור, שלא נעשתה בו ססמיקה. הוא אזור בתולי במובן הזה, ולא רק שלא נעשתה בו ססמיקה, כשרואים את הקווי 2D שיש בו, רואים פוטנציאל לפרוספקטים משמעותיים. ומה שאנחנו עשינו יחד עם השותפים שלנו, זה אנחנו הלכנו למקום הזה כדי, דבר ראשון, לעשות ססמיקה 3D כמה שיותר מהר, על בסיס הססמיקה הזאת לנסות ולזהות פרוספקטים לקידוח, וכמה שיותר מהר לקדוח אותם. אחת הסיבות שהבאנו את סוקר, ואני יודע שהגיאופוליטיקה היום רחוקה מזה, ולא נמצאת שם, אבל גיאופוליטיקה זה חלק מסייקל. גם זה כנראה ישתנה מתישהו. סוקר היא הבעלים של הצנרת שנקראת טאנאפ, שמעבירה גז מאזרבייג'אן דרך טורקיה עד אירופה. ואם אתם תסתכלו איפה הרישיון הזה ממוקם, הרישיון הזה ממוקם בהסתכלות על טורקיה. אז אני אומר לכם, אנחנו הראשונים שב-2014 היה לנו את האפשרות לבחור בין טורקיה לבין מצרים, ושמנו בפני הממשלות, גם הטורקית וגם המצרי, עסקה. ואמרנו להם, חבר'ה, מי שמוכן לשים איתנו 50% מעלות הצינור,
אנחנו נהיה שותפים שלו. אתה רוצה להיות שותף? skin in the game, תסכן איתי. טורקיה אמרה לא, מצרים אמרה כן, הלכנו למצרים. אם יהיה לנו תגלית משמעותית בזון I, יש לנו דרך קצרה ויעילה להגיע לאירופה, תוך התחברות לטאנאפ, שזו השותף שלנו, סוקר, ברישיון הזה. זה אומנם הסתכלות מאוד ארוכת טווח, אבל שדיברנו ב-2010 ו-2011 על השוק המצרי, זה גם היה ארוך טווח. אז עכשיו אנחנו גם מסתכלים על זה ארוך טווח, ואנחנו מאמינים שכשהאינגרידיאנס נכונים, שהכלכלה נכונה, יש אפשרות גם להתגבר על גיאופוליטיקה. אז מזון I אנחנו נתגלגל לאחד הפרויקטים שהכי קרובים לליבי וגם הכי מבטיח בראייתי, מרוקו אקספלוריישן. אנחנו ניגשנו, למעשה זכינו ברישיון במרוקו, רישיון שנקרא בושדור, רק כדי לסבר לכם את האוזן, גודל הרישיון הוא כגודל כל האופשור הישראלי. זה הגודל של הרישיון. מאוד מאוד גדול ומשמעותי. למה הלכנו לשם? מה ראינו שאולי אחרים לא ראו, או למה אנחנו קפצנו לשם? הלכנו לשם כי ראינו מבחינה גיאולוגית פוטנציאל בטרנד. מה שאתם רואים פה במפה, תסתכלו, אז בחלק הקרוב אליי זה למעשה סנגל, ולמעלה יותר זה מאוריטניה. אנחנו רואים תגליות מאוד משמעותיות של נפט וגז טבעי בסנגל ועולה למאוריטניה, ואנחנו חושבים שיש סיכוי שהטרנד הזה עולה גם לסהרה המרוקאית, לכיוון הרישיון שלנו במרוקו. אבל זה לא רק זה. אם אנחנו מסתכלים על הגיאולוגיה, נלך ככה כמה מיליוני שנים אחורה, בטרם הופרדו היבשות, אז הצד הזה של מרוקו הוא ממש תואם לאזור שנקרא ז'אן דארק בקנדה. אזור עתיר בתגליות, אזור שהתנאים הגיאולוגיים שלו זהים לסהרה. ואנחנו חושבים שיש פה סיכוי משמעותי לתגליות של גז טבעי. צריך לומר, זה בתולי, זה בתחילת הדרך. מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו עם שותף מרוקאי, אדרקו, חברה נהדרת, אנחנו הולכים להתחיל לעשות שם סקר 3D, לא על כל הרישיון, על אזורים שבחרנו, שנראים לנו יותר רלוונטיים, לעשות פרוססינג, לנסות לגבש פרוספקט לקידוח, ואז להתקדם קדימה. אבל זה בראייתנו, שמסתכלים קדימה זה חזון, כמו שמר תשובה אוהב לומר. מכאן אנחנו נשאר במרוקו, אנחנו נעבור למשהו אחר שאנחנו עושים בפיתוח העסקי. אנחנו חתמנו לאחרונה עם Enlight, חברה נהדרת, באמת אנחנו כל כך נהנים לעבוד עם הצוות של Enlight ועם ההנהלה שלה. חתמנו הסכם Enlight, ניומד ואנוכי על פעילות משותפת בעולם הערבי. ניתן לכם דוגמה טעימה על מה אנחנו מסתכלים ונשאר במרוקו. מרוקו היא מדינה שצריכה בעצם 45 טראוואט למשק המקומי. אבל תסתכלו, בתוך 45 טראוואט הללו, מרוקו עם יכולת ייצור אנרגיה מתחדשת מטורפת, עדיין מייצרת למעלה מ-40% מהחשמל שלה בפחם. ואנחנו רואים בזה הזדמנות. ובמרוקו אנחנו רואים הזדמנות כפולה. לא רק לתפוס את החלק הפחמי הזה, אלא גם תסתכלו על האפשרויות חיבור של מרוקו לאירופה מבחינת אנרגיה מתחדשת. למעשה, מרוקו הופכת להיות שער הייצור של אנרגיה מתחדשת לאירופה. אם אני לוקח את הסהרה, זה גם סולרי וגם רוח, וגם אפשרות לייצר מימן ירוק. והיכולת לחבר, לייצר חשמל במרוקו ולמכור אותו הן למדינה, אבל גם לאירופה, פורטוגל, ספרד ודרכם למקומות אחרים, היא מאוד מאוד משמעותית. אנחנו בוחנים פרויקטים שם, וזה חלק ממה שאנחנו עושים בשיתוף פעולה הזה שנקרא מדלייט, מאוד מפוקסים על העניין הזה ומתקדמים קדימה. אז זה בהיבט של הפיתוח העסקי. כמה מילים לפני שאנחנו נעבור לנושאים אחרים, אז אנחנו רוצים לדבר קצת על ה-financial strength שלנו, על היכולות הפיננסיות שלנו. ואני אתחיל אולי רק במה יש. לא נדבר לא על פייס 2 ולא זה, ניקח את מה שקיים. ותיקחו את מה שקיים ותסתכלו עליו,
אחד, יהיה לכם הכי פשוט בעולם להעריך את השווי. כל ההסכמים שלנו הם הסכמים עם take or pay מאוד משמעותי, עם מחיר רצפה. אתם רואים פה שהיכולת שלנו לחזות את הקאפקס שלנו קדימה היא מצוינת, ואנחנו בפיק מגיעים פה לאופרייטינג cash flow של למעלה מ$800 מיליון בשנה בפיק, אבל מאוד מאוד יציב, למעשה מאוד דומה. כשאנחנו מגדילים שנה הבאה ל-14 BCM, אנחנו רואים קפיצת מדרגה. זה לפני פייס 2. זה מביא, התזרים הזה, שהוא מאוד משמעותי ומאוד ידוע, הוא תזרים שמאפשר לנו לא רק להפחית את החוב, ותסתכלו מה עשינו בשנים האחרונות, מ-55% LTV, מחוב של $3.3 מיליארד, על שווי נכסי של 5.8, אנחנו הורדנו את החוב ל-1.7 מיליארד דולר השנה, והשנה יש לנו, אנחנו מעשה נמשיך במגמת הורדת החוב, והשווי הנכסי של לוויתן רק עלה לעומת הערך הזה. אז מה אנחנו נמשיך לעשות? ופה זה מאוד מאוד חשוב להבין. לצד אנחנו נעבוד על שלושת הוורטיקלים. אנחנו מתכוונים להמשיך ולהשקיע בצמיחה האורגנית. ראיתם הרחבת לוויתן, ראיתם את הנושא של פיתוח אפרודיטה, גם מרוקו, גם בלוק איי, לצד שמירה על רמת חוב סבירה והמשך בחלוקת דיבידנד, מדיניות דיבידנד מרחיבה. אתם רואים, אנחנו מאוד עקביים בזה בשנים האחרונות, 200-210 מיליון דולר, גם כשאנחנו משקיעים בלוויתן 8, גם כשאנחנו עושים את הצינור השלישי, פרויקט של 570 מיליון דולר, אנחנו ממשיכים במדיניות דיבידנד מאוד מאוד ברורה. לדעתי אנחנו מדברים על 6.5% בערך נכון להיום. חברים, לא מכיר הרבה חברות בתל אביב 35 שיודעות להסתכל לא 2-3 קדימה, 20 ו-30 שנה קדימה, לדעת מה התזרים שלהם ולראות שלצד המשך השקעה בצמיחה יכולות להמשיך ולחלק דיבידנדים בצורה הזאת, ולשם אנחנו מכוונים ושם אנחנו רוצים להיות. אז זה בהיבט של היכולות הפיננסיות שלנו. כמה נקודות אחרונות מאוד מאוד משמעותיות. לצד הפעילות העסקית, לצד העבודה המאוד קשה בהיבט של הפיתוח העסקי, אנחנו תמיד מסתכלים פנימה על הערכים שלנו. והערכים שלנו זה קודם כל החיבור לקהילה. אנחנו בעיקר פועלים עם קהילות באזור של הפלטפורמה, חוף כרמל, ג'סר א-זרקא, האזורים הללו, אבל בחרבות ברזל אנחנו הרחבנו מאוד את נושא הפעילות החברתית, פעילות הקהילה שלנו, ולקחנו את הנושא של חיילים פצועים לליבנו. הדירקטוריון בתמיכה של קבוצת דלק ובעל השליטה, כולם קיבלו החלטה של פעילות קהילתית בנושא הזה שנים קדימה. אישרנו תקציב, אנחנו בונים תוכניות שהן מאוד מאוד ממוקדות בהיבט הזה, וזה חלק שהוא מאוד חשוב לנו וקרוב לליבנו. לצד זה אנחנו גאים להביא את הבשורה של הגז הטבעי למשק המקומי, למשק הישראלי, להפחית פחם, לשפר פה את איכות הסביבה, אבל תראו תוך כדי מה שאתם רואים פה זה שקף של S&P, לא שקף שלנו. ובשקף הזה מה שאתם רואים, שפרויקט לוויתן, שהוא מעבר לזה שאנחנו מפחיתים פה את הקרבון פוטפרינט בזה שאנחנו מעלימים פחם ועוברים לגז טבעי, מעבר לזה שאנחנו מורידים פה את הזיהום של הסוקסים והנוקסים, פרויקט לוויתן מדורג ב5% הכי נמוכים בעולם של קרבון פוטפרינט בפרויקטים גלובליים. תראו איפה אנחנו נמצאים, 1.5 קילו לברל, אין פרויקטים כאלה בעולם. וכשאנחנו יוצאים לגיוסים של לוויתן בונד, ואנחנו באים לגייס 2.25 מיליארד דולר ומקבלים ביקושים של 7, 8, 9, כי אנשים רואים גם את הערכים הללו שאנחנו מביאים למשק הישראלי. אנחנו מאוד גאים לעשות את מה שאנחנו עושים, לצד
שמירה על ערכי קהילה וערכי סביבה. יש לנו דוח ESG שאנחנו מפרסמים, ואני באמת אשמח להפנות אתכם אליו. אנחנו משקיעים בזה, וחשוב לנו שתראו גם את זה. אז זהו, אני עכשיו, לפני שאנחנו נעבור ונברך קצת לחג, אני אשמח למספר שאלות. אני מקווה שעניתי על הכל. אז בבקשה.